לכל מי שהתגעגע להיות סינמטור שהיה בעבר. שלום לכולם. אני לאחרונה, אחותי אמרה לי שהיא הולכת לחנות העיבורי למען קניות עבורה, היא צריכה לפלאפון ולכרטיס זיכרון SD ואימא שלי, ואני בדרך הבאתי את הפלאפון. אני כאילו הרבה זמן הפלאפון שלי היה מלא, יש לי בו שזה לא מעט, והייתי בטוח עד עכשיו שזה כאילו יחד עם כרטיס זיכרון. וכשהלכנו לחנות העיבורי והגיע תורנו, אני בדרך אמרתי שהפלאפון שלי הוא 100, אין לו מקום, אין בו, ולמה לא לקנות בדרך? אם מזדמן יכול להיות משמיים, אז למה לא? קניתי 120 ג'יגה והסתבר כבר בחנות שאין לי בכלל כרטיס זיכרון בפלאפון, מה שאומר ש 32 ג'יגה היה לי בפלאפון כבר מלכתחילה. ועכשיו אני ראיתי סרטונים, יש לי 128 ג'יגה, שזה כמות מסחררת, רק לחשוב מה לעומת מה ש חשבתי שיש. וראיתי כמה סרטונים על אפליקציות 2020 והייתי בתקווה לראות משהו מחודש, משהו חיותי, משהו שאני כבר במחשב, אחרי שהייתי בתוכנה פיבוט אפליקציה, תוכנה של אנימציה של דיקמן, עברתי אחר כך לפלאש ועשיתי שם עד למשחקים ואנימציות מתקדמות וחיותיות, וזה מה שרציתי. חיפשתי אולי 2010, כתבתי אנימציות באנגלית 2020 אפליקציה, ומה שראיתי זה סרטונים של אותם אפליקציות מוכרות כמו פון בום ושטדי פנסיל וכדומה, עד לבלנדר ותוכנות של מחשב כביכול, אבל זה הסתבר שזה בכלל המחשב. ואני עכשיו שמח על זה שיש לי 120 ג'יגה, 128 ג'יגה, אבל אני למדתי, יש לי ניסיון ואני מקווה שאני לא אבזבז אותו לחינם, סתם אעביר את הזמן לחינם. תאחלו לי בהצלחה, אשמח לשתף. מי ש
רוצה לראות. אחסון פנימי. יש לי גם כרטיס זיכרון. אני רק העברתי תיקייה עם הרבה סאונד שהיו לי באיזה אפליקציה שהקלטתי את עצמי לא פעם, וכבר יש לי 4 ג'יגה העברתי מהאחסון לכרטיס זיכרון, זה כבר כמות. אני עכשיו כולי ב... חשיבה, וואו, שזה עד מהרה די... זה אנימציות שעשיתי כבר מהעבר, מי שזוכר בפלאפון שלי. לא מעט אנימציות יפהפיות שהייתי עושה. כמעט 1200 אנימציות. טוב, עכשיו בזמן אמת אחרי שהעברתי את תיקי עם אפליקציה של הקלטות וכרטיס זיכרון, אולי באמת הגיע הזמן שאני קצת אתעסק בסאונד ומוזיקה. שמח לשתף, מני יוסי אלף.